הייתי באיזה תלמוד תורה לא מזמן, ונכחתי שם בשיעור שמסבירים לילדים בכיתה א', משהו כזה, חשיבות של אמירת התהילים. וחילקתי שם ספרי תהילים לילדים. ואני שומע את הרב של הילדים, הרב שלהם, המורה שלהם, מסביר להם כמה התהילים חשובים. שעל ידי אמירת תהילים, אז אפשר לקבל כל מיני ישועות. אנשים חולים מתרפים, ויכולים לקבל פרנסה טובה, ולא אומרים אפילו חצי מילה על הקדוש ברוך הוא. ככה מחנכים ילדים קטנים, שלהגיד תהילים זה מאוד חשוב, כי אם כואבות לך השיניים, תגיד תהילים, תתרפא. ולא דיברו איתם לא על הקדוש ברוך הוא, ולא על הבורא, ולא על חיבור עם הבורא, התרגשות, משהו, שום דבר. אני הייתי מזועזע. מה אתה לא? אתה מדבר על תהילים, אתה עושה מהתהילים מסחרה אחת גדולה? הייתי מזועזע מזה. אבל ככה מחנכים. תשמור תורה ומצוות, תהיה בריא. תהיה בריא, עד 120. ויהיה לך כסף, יהיה לך ילדים טובים, אתה תוכל להשיג שידוך מהר, שידוך טוב, בחורה טובה, זה כדאי לך. אז ממילא, המעשה עצמו של המצוות הוא הרבה יותר קל, הוא אוטומטי. אבל אנשים שנכנסים לדעת בדרך של פנימיות התורה, של חוכמת הקבלה, אז לא רק הכוונה קשה, אלא גם המעשה קשה. כי הגוף אומר, למה אתה רוצה לקיים את כל זה? בשביל להגיע למצב של רצון להשפיע על הזולת, של אהבת אלוקים ואדם, הגוף מתנגד כבר על המעשה. לכן אצל האנשים הפנימיים כבר חלק המעשה הוא קשה. הוא לא מובן מאליו כמו בכלל הציבור הדתי חרדי. אפילו שם יש עבודה, כי יש התנגדות של הגוף. כמובן לא צריך לעשות שום הנחות לגוף, וכמובן שצריך לקיים את התורה והמצוות מבחינה מעשית בכל פרטיה ודקדוקיה, זה ודאי. אני רק אומר שזה קשה, זה קשה. יש כאן קליפה, טומאה של הרצון לקבל, שהרצון לקבל מזלזל כבר בחלק התורה והמצוות המעשי. זה קליפה. ולכן אנחנו פוגשים במרחב אנשים פנימיים שלא מקיימים תורה ומצוות, מזלזלים בזה, עושים מזה אפר ואפר. כמובן שזה לא נכון. אני רק אומר שיש כאן קליפה מיוחדת אצל האנשים הפנימיים, כי אם אני פנימי, למה אני צריך לקיים דברים בחיצוניות? וזה לא נכון. ואם אתה לא מבין למה צריך לקיים תורה ומצוות בחיצוניות, אז תאמין למעלה מהדעת שזה חשוב. על הכוס קפה שלך בבוקר אתה לא מדלג. על התענוגים הגשמיים אתה לא מדלג. אז תאמין למעלה מהדעת שקיום תורה ומצוות
באופן מעשי, גם אם זה הכל על מנת לקבל, זה יותר חשוב מכל התענוגים הגשמיים שלך. הרבה יותר. הרבה הרבה יותר. והנה כאן זה כתוב הנקודה הזאת. כותב את זה כאן בפירוש, שיש קושי גדול גם בקיום התורה ומצוות המעשי. לכן אנחנו רואים בעולם הגדול איך אנשים מתפללים בהתלהבות ועושים כל מצווה ומצווה בהתלהבות גדולה, ובמקומות של פנימיות התורה התפילה היא בלי כל ההתלהבות וההשתוללות הזאת שיש במקומות אחרים. הכל יותר מאופק, יותר בפנים. זאת הסיבה. כמובן שצריך להילחם בזה. כל אחד ואחד צריך להילחם בזה.